אין שרה, הקבוצה המקומית עירוני נהריה עם מאזן של 3 ניצחונות ו2 הפסדים. נערכת את נועלת הטבלה, מכבי חיפה שמגיע עם ניצחון בודד אל מול 4 הפסדים. מכבי חיפה בירוק המסורתי מול נהריה בלבן, כדור ראשון ירוק. חיפה על הפרקט עם אנחל רודריגז, לוק מרטינז, ווילי וורקמן, עוז בלייזר ורג'י בקנר מול איפתח זיו, ובסטר, יאנג, שולברן וטיירון נש בסגול. כדור ראשון חיפאי, התקפה ראשונה חיפאית, רג'י בקנר מנסה לקלוע נקודות ראשונות במדי מכבי חיפה והוא עושה את זה. איפתח זיו מוביל כדור עבור נהריה מן הצד השני. זיו מנסה להכניס את זה ליאנג וגם יאנג. נקודות בפוזיישן הראשון הוא המארחת. זהו בלייזר. פועלה רודריגז, מוביל את קלה, מכבי חיפה בהפסד לחולון רודריגז בשבוע שעבר. כדור פוגע שם ברגל מקומית וישאר של הירוקים. הוציא את הכדור הזה לבלייזר, שולברנד עליו, עושה לו חיים קשים, וגם עושה עליו עבירה. עבירה לחובת 83, יונתן שולו, עבירה ראשונה. הכדור יישאר ירוק. שוב זהו בלייזר. רודריגז. עושה עבודה מצוינת בהגנה בדקות הראשונות, אבל עכשיו היא מאבדת. מרטינז שמדייק מחוץ לקשת. לוק מרטינז קלה 3 שלשות באותו הפסד לחולון. 25. רק החוץ הקודם של חיפה לעומת זאת הוא נעצר על 1 מ-6 ל-3. עכשיו במשחקי הבית קולע באחוזים יותר טובים בצורה קיצונית. אולי גם זה סוג של מבחן עבורו כאן בעין צרה. אנחנו עם 5-2 לאורחים מחיפה. הדקה וחצי של כדורסל מאחורינו. עכשיו זה הוא יפתח זיו שם שנצמד לרודריגז. כמעט מצליח לחטוף לו את הכדור. אבל רודריגז מוציא את ההתקפה הזאת של חיפה וכבר הולך כל הדרך. אין לו את הנקודות. בקנר על הריבאונד מתקן. רג'י בקנר, אז טוב למשחק הזה בינתיים. הופעת בכורה במכבי חיפה לאחר, נחתה כבר לפני שבועיים. סחב את אותו עונש השעיה מהשנה שעברה. ובסטר ל3, בחוץ. בקנר על הריבאונד. איזשהו רמז לגבי מה שנראה מבקנר בחיפה, זה בדיוק מה שהיה חסר להם. מרטינז, שלשה ועבירה, פתיחה מוחצת של הירוקים. של האיש הזה, לוק מרטינז, כבר עם 6 נקודות. עבירה היא של יפתח זיו. של חיפאי, מרטינז לבלייזר, בלייזר התוקף לחובתו של 21 בקנר. עבירת תוקף, עבירה ראשונה. אז גם רושם עבירה ראשונה במכבי חיפה רג'י בקנר. בינתיים מכבי חיפה יכולה להיות מאוד מרוצה מהפתיחה הזאת. 10-2. עכשיו רודריגז לוחץ שם את זיו, כמעט מוציא לו את הכדור. נצליח להוציא לו את הכדור. 8 שניות. נהריה לא מצליחה להיכנס למשחק הזה בינתיים. פרחימי דיבר לפני תחילת המשחק על האגרסיביות, על העוצמה שאולי קצת חסרה במשחק של הקבוצה שלו, לפחות בפתיחה אנחנו רואים את זה בא לידי ביטוי. זה ווקמן שעושה את הנקודות. 12-2, מכבי חיפה מנסה ללחוץ, פעם קודמת זה עבד נגד יפתח זיו, ובסטר הפעם מצליח לעבור את החצי. הוא הולך על שלשה, וקולע, קורי ובסטר. החלש מאוד ובסטר במשחק החוץ נגד גלבוע גליל במחזור שעבר.
צריכה אותו היום. וגנר חוסם שם לרודריגז, עכשיו מצליח לקבל את הכדור. עמדה קשה, נמנה שלב, כדור הולך לאיבוד. כדור נעריה, אני רוצה לשמור אתכם! רונש ורקי וגנר, גם נצ'אפ שיהיה מעניין לעקוב אחריו היום. כל אחד עורך הופעת בחורה, עונה בקבוצתו. זיו הפעם שוב מאבד את הכדור. נפתח זיו, לא מצליח להסתדר עם רודריגז, ועכשיו הוא גם יפנה את מקומו לזיו בן צבי. אז זיו פתח טוב את העונה הזאת, אבל מאז אותה פציעה באלת קצת מתקשה לחזור. כמובן התחיל את הקריירה שלו במכבי חיפה. לפני שנתיים גם בבדר צליה, היה לו איזה משחק מטורף נגדם, קלה אז 17 נקודות. חטף 5 כדורים, היה לו... אומרים שיש משהו טוב כשפוגשים את האקסים, בינתיים זה לא עובד לו לפתח זיו, ועכשיו בן צבי במקומו על הפרקט. עם רודריגז שבורח לו ומשאיר את הכדור הזה לבקנר. גם רג'י בקנר עם 6 נקודות. בנצי מוביל כדור לנעריה, נש לא עמדה הכי נוחה לתיירון נש, עכשיו משאיר את זה לשולברן, חזרה לבנצבי, סוחט את העבירה מבלייזר. 14 בלייזר, עבירה שלישית קבוצתית של מכבי חיפה ברבע הזה. אנחנו עם 14-5 לחיפה, 6-22 לסיום הרבע הראשון. בן צבי מוציא כדור לוובסטר. מכניס את זה טוב לנש, שולברנד הולך על השלשה, יד בפרצוף, זה לא מפריע לו יותר מדי. יונתן שולברנד! אני רוצה לשמוע אתכם כאן, הגנה! 14-8, נעריה קצת ממזערת נזקים. רודריגז לוורגמן, בלייזר לשלוש. לא מצליח שזה במקום בשולברנד שם. אולי נעריה תצליח לפתח איזושהי ריצה עכשיו. זהו בן צבי, מכניס את זה לשולברן. וובסטר בא לקבל, בא לצלוף עוד אחת, זה בדיוק מה שהוא עושה. ברוכה הבאה, אירוני נעריה. יופי קורי! שעה שנייה ערב לוובסטר. 14-11 חיפה. בקנר, צועד. רג'י בקנר עם שורה סטטיסטית מרשימה בינתיים, גם נקודות, גם ריבאונדים, גם עיבודים. היה חזק בכל החזיתות, גם בחזית שנגדו. עכשיו בן צבי, נראה איך הוא מסתדר עם רודריגז. מוציא ממנו עבירה. רודריגז, 3, חיפה, עבירה ראשונה. חיפה עם 4 עבירות קבוצתיות. עבירה קבוצתית של חיפה ברבע, הכדור הזה יוצא ליאנג, ל-2, בחוץ. הגנה, נעריה לשמור, ריבאונד ירוק, רודריגז. מרטינז מבקש שם את הכדור בצד השני, אבל רודריגז מנסה להשאיר את זה לבקנר. אין שם עבירה של יאנג. ויאנג שולח שם את טיירון נש, הם מבצע עבירה. על רודריגז. שמע, נעריה, טיירון נש, עבירה ראשונה. טיירון נש, בואו נשעברה רשם ממוצעים של 7.6 נקודות. נקודה 2 בריבאונד. נחליף את אוסמן רמה שפתח לעמוד את העונה הזאת במדי נעריה. העבירה הזאת היא לחובתו. שתי הקבוצות בלי עבירות לדת. 14-11 חיפה, 5-0-3 לסיום הרבע הראשון. יוצא מספר 7, תיירון מהשתול בפיים. אירון נש עכשיו מפנה את מקומו לאיגור נסטרנקו. עבירה שנייה של נש. זו הסיבה שהוא יורד לספסל עכשיו. כדור הזה בחוץ, מידיו של מרטינז, שולדרן על הריבאונד. זהו כבר בן צבי, שמוביל את ההתקפה מן הצד השני, וכמעט מאבד ומאבד לרודריגז. מרטינז רוצה את הכדור ויעשה כאן נקודות קלות. ו-11 לחיפה. 4-40 לסיום הרבע הראשון. בן צבי, וובסטר, שתי שלושות כבר יש לו לוובסטר. עכשיו מקבל את החסימה מנסטרנקו, חושב על שלושה נוספת, חושב שוב, נכנס פנימה ולא עושה נקודות, כדור קצר, ריבאום שלו. עכשיו מנסה להוציא את זה, עוד עיבוד של נעריה, כמעט עבירה שם של בן צבי. רודריגז משאיר את זה לווקמן, חזרה לרודריגז. מרגיעים קצת את העניינים.
בקנר. אסטריקו עליו, בקנר מתגבר עליו, וקולע. 18-11. 8 נקודות הערב לבקנר. תחתוב את המשחק. בן צבי. צועד. חילוף כפול בחיפה. בלייזר ומרטינז יוצאים. כאן יחזורי ורנדון באומן נכנסים במקומה. יחזורי, דקות ראשונות. קצת הוריד חלודה נגד חולון. קלה 10 נקודות. הולך ומשתפר, הולך ונכנס לכושר, ובוא נראה במשחק הזה, גם אותו הוא פותח מצוין עם השלשה הזאת, 21-11, 10 הפרש, וזה מספיק עבור אריק אלפסי, שלוקח פסק זמן, כי הקבוצה שלו מתקשה מאוד בפתיחת המשחק הזה. 21-11 ירוק, 3-43 לסיום הרבע הראשון. אז זה מה שקורה בינתיים בעין צרה. גיל ואלי, אנחנו חוזרים אליכם בדרייבין. אני רוצה שיתנו הרבה כפיים לאחת המעודדות שלנו בשם שחר. היום יש לה יום הולדת. שחר, מזל טוב. חוזרים לשחק, נהריה חוזרת עם דנזל ליבינגסטון שירה דקות ראשונות היום יחד עם יאנג, ובסטר, שולברנד ונסטרנקו. חיפה חוזרת עם יבזורי, רודריגז, בורקמן, בורמן ובקנר. ובסטר עם הכדור לנהריה, נסטרנקו, שולברנד, שולברנד לשלוש בחוץ. באומן על הריבה, משחק מבחן עבור ברנדון באומן. מדברים על חוסר סביעות רצון מצד חיפה אצלו, מה שכן ראינו את הנתונים האלה שיכולים להסביע רצון בשני הצדדים. הטבעות רכות הערב בעין צרה. ובסטר, שולברן, ובסטר רוצה שלושה נוספת, אין לו. יבנה שם בריבאונד בין שחקני מכבי חיפה, אבל בסופו של דבר זה של וורקמן ושל רודריגז, וזה עדיין של רודריגז. שולח שם את באומן שעושה נקודות. 23-11 לחיפה, 2-40 לסיום רבע ראשון. וגוני ישראלי עומד לאור חופת בחורה במדים הירוקים לעונה זו. הגנה לשמור! עדיין לא נכנס ישראלי, כדור חיפאי אצל רודריגז. בקנר מחפש שם חבר קרוב, רואה רק את אסטרנקו וזה לא מראה נעים, ויש עבירה של אסטרנקו. אז הנה גוני ישראלי, גם נתנאל ארצי רואה דקות ראשונות, שניים מחליפים את וורקמן ורודריגז. גוני ישראלי פתח את העונה הזאת במכבי אשדוד, לא כל כך הסתדר שם, לא אישית, לא מקצועית, ביקש להשתחרר ואז עשה את דרכו לקרמל. בקנר בינתיים על הקו, מדייק בראשונה. רג'י בקנר, כבר 9 נקודות הערב, זה יכולה להיות העשירית. כדור נהריה, כדור ובסטר.
קינגסטון, מחזיר לוובסטר. מקבל את החסימה מנסטרנקו, עכשיו נסטרנקו מתגלגל טוב, מקבל את הכדור, אבל לא מדייק בזריקה. ישראלי מוביל את ההתקפה לחיפה, גם עליו דיברו לפני המשחק הזה על מה שהוא יכול לתרום לקבוצה מבחינת הלב, מבחינת המנהיגות, מבחינת המלחמה. המלחמה זה משהו שצריכים לשפר בחיפה לאחר פתיחת העונה, בינתיים את המשחק הזה היא פותחת היטב, גון ישראלי פותח אותו פחות היטב, מאבד את הכדור ליה! ומקפיץ כאן את הקהל באמצע רע. יאללה אריה! 24-13 חיפה. דקה ו-20 לסיום הרבע הראשון. ישראלי. יש לו. גם לגון ישראלי נקודות ראשונות. כדור אצל ובסטר. ובסטר נקודה שם בקיר. אבל הקיר הזה עושה עליו עבירה, ולקיר הזה קוראים גוני ישראלי. שש. קיר קטן אך מסוכן. חיפה, ישראלי, עבירה ראשונה. חילוף לחיפה, יוצא בקנר, מחליף אותו. דניאל קוברברג נכנס לחיפה במקומו של בקנר. בינתיים פתיחת משחק טובה מאוד לרג'ינלד בקנר. 9 נקודות, עוד 3 ריבאונדים. קורי ובסטר. קו לרוני נעריה, כדור ראשון בפנים. מדייק, גם בשנייה קורי ובסטר, 26-15 לטובתה של מכבי חיפה, ישראלי. נמצא מסוכן שם, אבל חיפה מצליחה לשרוד אותו ושורד אותו מצוין, ויבזורי, עושה מזה נקודות קלות, ספק צעדים שם. אבל מבחינת השופטים יותר ספק, פחות צעדים. חיפה קרובה לקלוע 30 נקודות ברבע הזה. נעריה צריכה לחשוב מה היא עושה הגנתית אחרת. גם התקפית, כי זוהי עבירת תוקף. שנשרקת לחובתו של נסטרנקו. עבירה שנייה גם של נסטרנקו, אז גם נסטרנקו עם 2, גם נש עם 2. זה מבוא לבעיות עבור נעריה לקראת המשך המשחק. בינתיים עוברים להרכב נמוך עם שודרון בחמש. יבזורי לגוני ישראלי. חזרה ליבזורי, רוצה שלשה נוספת, הפעם אין לו. עבירה של ארצי. עבירה של קופרברג. 23 קופרברג, עבירה ראשונה. יפתח זיו, חוזר לראשונה מאז הפתיחה המקרטעת משהו שלו. שודרון מדייק בראשונה. כדור בפנים, 28-17, נעריה לפחות מצליחה להוריד לחד ספרתי, השאלה אם היא תשמור על זה. כי אנחנו עם הזאת של שנייה בין השעונים, והכדור ירוק והכדור אצל ישראלי. ישראלי כבר מכווין שם תנועה. מריצת שעון, עכשיו מקבל את החסימה מקופרברג, עכשיו מכניס את הכדור לקופרברג, עכשיו מאבד את הכדור, לנערי יהיה זמן כאן, שוברן, 5-4-3, אין נקודות, זיו, מתקן. אז נעריה מסיימת את הרבע הזה עם סימן קטן לאופטימיות. אחרי רבע קשה מבחינתה, אבל לפחות יורדת בהפרש חד ספרתי. מכבי חיפה 28, עירוני נהריה 19. מועדון עירוני נהריה, מועדון הכדורסל, רוצה לאחל לאוהד שלנו חוגג היום
בר מצווה. תעשו הרבה כפיים לנועם דוד. תעשו לו כפיים, נועם דוד. רבע שני עומד לצאת לדרך, סטו דאגלס נכנס בנהריה יחד עם יפתח זיו, אלכסיה, דנזל ליבינגסטון ויונתן שולברנד, חיפה עם רודריגז, יבזורי, באומן, ארצי, קופרברג, הרכב גבוה של חיפה, הרכב נמוך של נהריה, ימני לראות את המצ'אפ הזה. כדור אצל יאנג, מכניס את זה לשולברנד, שולברנד מוציא את זה לשלשה של סטו דאגלס, כדור בחוץ, ארצי לא מצליח לשמור על הריבאונד, כדור צריך להיות של נהריה, ואכן גם. חמה טובה של יונתן שולברנד. בינתיים אי אפשר לצייר יתרון מובהק, או יתרון בכלל, למי מהקבוצות בנושא הריבאונד. אבל שוב, נזכיר, טיירון נש, שתי עבירות, איגור נסטרנקו, שתי עבירות. שולברנד הוא כרגע הגבוה של נהריה. לזיו העבירה לחובתו של שמונה יבזורי, ראשונה שלו, חיוך מריר משהו. דנזל ליבינגסטון לזיו, ליבינגסטון שולברנד, כפה קצת תקועה לנהריה, באומן על שולברנד, אלכס יאנג בא לעזור, ואלכס יאנג לא עוזר, קשה בחוץ, ארצי. משאיר את זה למרטינז, לרודריגז כמובן, כדור יוצא לבאומן, באומן מכניס את זה לקופרברג שמאבד. ליבינגסטון מוביל את נהריה מן הצד השני, ואלכס יאנג עם עוד רגע לפנתיאון מהמשחק הזה. כמה שכיף לראות אותו, את אלכס יאנג. 28-21, נהריה צריכה להתחיל לפתח כאן מומנטום, היא יכולה. חיפה אמנם פתחה חזק מאוד את המשחק הזה, אבל משהו קצת נרגע שם. ארצי לבאומן, באומן איכשהו נשאר עם הכדור. איפה הגבי להגנה של נהריה? איפה הגבי? כי אני טועה! אבל שנייה אחת, זה מה שנותר להתקפה הזאת. חילוף בחיפה. לוק מרטינז חוזר בחיפה, במקומו של ארצי. יוצא מספר 10, נתנאל ארצי, מחליף אותו 25. לוק מרטינז. רודריגז מוציא את הכדור הזה. ומה יוצא מזה? עבירה. אלכס יאנג, זוהי עבירה ראשונה לערב זה. קהל בעין צרה פחות אוהב את זה. אלכס יאנג, עבירה ראשונה. על הקהל, בוא נשמע אתכם עכשיו. סורי, באומן מצליח לשמור על הכדור. רודריגז, 6 שניות לרודריגז, 5, 4, 3, מישהו צריך לזרוק, ורודריגז מאבד, ליבינגסטון, הוציא את העבירה, עם מרטינס. 25, גם למרטינס זוהי עבירה שנייה.
דנזל ליבינגסטון, נתן את משחקו הטוב ביותר עד כה בליגת העל במחזור שעבר נגד גלבוע גליל, סיים עם 23 נקודות, 13 ריבאונדים, כמובן לא עזר לנהריה יותר מדי, גם ההחטאה הזאת מהעונשין לא עוזרת לה יותר מדי. עדיין מחפש נקודות ראשונות הערב. עכשיו מוצא אותן, או אותה, יותר נכון. 28-22, 6 הפרש לחיפה, שעומדת להחזיר גם את בלייזר, גם את בקנר. רודריגז. רודריגז מצליח להיכנס, משאיר את זה מצוין לקופרברג, שעושה את הנקודות וסוחט את העבירה. דניאל קופרברג. גם עבור קופרברג, נקודות ראשונות הערב. עדיין בלייזר נכנס במקומו של באומן, בקנר ייכנס במקומו של קופרברג. די הקופרברג. 31-22 לחיפה. בקנר נכנס, מה שאומר שחיפה עם רודריגז, מרטינז, יבזורי, בלייזר ובקנר, נהריה עם זיו, ליבינגסטון, יאנג, דאגלס, שוברן. יפתח זיו. ליבינגסטון, חזרה לזיו. מקבל את החסימה משוברן. זיו, רואה את בקנר מולו, לא מתרגש, ועושה נקודות, יפתח זיו. רודריגז. מכניס את זה, מנסה להכניס את זה לבקנר, איבוד כדור. שתי הקבוצות מתקשות קצת לשמור על הכדור. כבר חצי הראשון. זיו לדאגלס. דאגלס מנסה משהו אקרובטי ורואה רק בקנר מול העיניים וליבינגסטון. כמעט נאבד עוד כדור, שוברן שם כדי לתקן וכדי לזרוק שלשה וכדי לקלוע יונתן שוברן, רק 4 הפרש, 21-27 לחיפה, 8 נקודות הערב לפורוד של נהריה. בימינו גם סנטר של נהריה בצוק העיתים. אלכס יאנג עבירה שנייה. קורי ובסטר ייכנס במקומו. חילוף בנהריה, יוצא מספר 5, אלכס יאנג, תנו לו הרבה כפיים כאן. מחליף אותו 9, קורי ובסטר. מרטינז לי בלייזר. רודריגז. יבזורי. ננסה להשאיר את זה שם ומתקל בליבינגסטון, מתנגש בליבינגסטון יותר נכון. רודריגז, מרטינס מנסה להתפנות, לא מצליח, יבזורי מנסה להתפנות, לא מצליח, כדור עכשיו מגיע ליבזורי, דרך בלייזר, בקנר, בקנר, שוב עם מהלך של סל ועבירה, בקנר. עבירה שנייה, רעש קהל. מישהו נכנס מוקדם בנהריה, ולמישהו הזה קוראים יפתח זיו. הלאה, חזר קהל! בקנר מקבל הזדמנות נוספת, הוא מנצל אותה. 12 נקודות הערב לרג'י בקנר. לפחות לפי הפתיחה שלו, בחורה מוצלחת בירוק, אבל יש עוד הרבה זמן למשחק הזה. דאגלס, לליבינגסטון. נכנס מצוין. גם הוא סוחט את העבירה. ועושה את הנקודות. וורקמן נכנס במקומו של יבזורי.
עבירה שנייה. רג'י בקנר אולי חלוד לא רק פיזית, אלא גם מבחינת קבלת החלטות. נעריה בהחלט מוציאה את המיטב מהמהלך הזה, ורק שלוש הפרש, 34-31, כדור אצל רודריגז. מרטינז, לשלוש, קצר, יומרני, בחוץ. נערי יכולה להשוות עכשיו לראשונה מאז תחילת המשחק, כדור רוצה לפתח זיו. ובסטר, חזרה לזיו. לפתח זיו, נחסם שם על ידי באומן. על הראשון, הגנה, הגנה. מרטינז לבאומן. וורקמן מבקש שם את הכדור, באומן... עכשיו מסורף טוב על ובסטר, וורקמן מתקן, לא מתקן, לוקח את הריבאונד, עכשיו יתקן. ווילי וורקמן, לא הבחור הכי גדול בקרב, אבל יודע להשתמש בגוף שלו. ובסטר, שוב וורקמן שם שם את היד, הפעם זה לא עוזר. אנחנו עם 36-33 לחיפה. רודריגז נכנס טוב, לא מדייק עם הכדור האחרון, אבל באומן שם. הריבאונד ההתקפה של חיפה עושה את ההבדל בהתקפות האחרונות. 38-33, גם אריק אלפסי שם לב לבעיה שיש לו בצבע, וטיירון נש עומד לחזור. טיין ובסטר עושה את הנקודות, ונעריה מצליחה להישאר על שלוש הפרש. מרטינז. עבירת תוקף. עבירה שלישית של מרטינז. חילוף בנעריה, יוצא מספר. מי ייכנס במקומו, יבזורי. שוטר לעבור לבפיים. שוטבן יורד בנעריה, שעכשיו נמצאת עם זיו, דאגלס, ובסטר, ליבינגסטון ונש. יפתח זיו. הוא רואה שם את רודריגז שמראה לו את החיים בתחילת המשחק, עכשיו רודריגז גם מבצע עבירה. עבירה למספר 3, רודריגז. שנייה של רודריגז. נעריה וחיפה עם 5 עבירות קבוצתיות. תודה גיל, רוני נעריה חוזרת למשחק הזה הרבה בזכותו של קורי ובסטר עם 12 נקודות. גם יפתח זיו שפתח רע מאוד את המשחק הזה, חוזר לפרקט. הוא מתאושש, ועכשיו מוריד את זה 2 הפרש בלבד. זה הפרש הכי נמוך שהיה לנו מתחילת המשחק. עכשיו יכול להוריד את זה לנקודה. נפתח זיו, לא מדייק, ובאומן על הריבאונד. בינתיים חיפה כבר רצה מן הצד השני עם רודריגז, משאיר את זה לבאומן. מנסה להכניס את זה לבלייזר, הוא מאבד, ונעריה יכולה להשוות כאן. ובסטר משאיר את זה לליבינגסטון, אין עבירה, אין כדור. נערי היו כמה וכמה הזדמנויות לסגור את הפער, ראיתם עכשיו שתיים מהן שלא נוצלו, והנה רודריגז רוצה להניש, משאיר את זה לבלייזר, יופי של כדור של רודריגז. בלייזר, גולע, 40-36 לחיפה, 3-55 לסיום המחצית הראשונה. זהו יפתח זיו. כדור הזה נכנס לדאגלס. דאגלס משאיר את זה לזיו שמנסה להכניס לנש, יש עבירה, אנחנו עם 40-36 לחיפה, 3-37 לסיום הרבע השני, בינתיים חזרה אליכם. עבירה שנייה של בלייזר. חילוף בחיפה, יוצא רודריגז מספר 3, מחליף אותו 6, גול ישראלי.
המשמחתית הראשונה. עכשיו נש קולע, ועכשיו זה 40-37. הגנה קהל, אני רוצה לשמוע אתכם. בוא נזרק. רעש! זיו עליו. באומן. יבזורי. בלייזר. ישראלי. יבזורי. באומן. 4 שניות יזרוק. 3 שניות, 2 שניות. באומן יאבד. ליבינגסטון מן הצד השני. דוהר שם, כל הדרך, דנזל ליבינגסטון, יותר מדי. קבלת ההחלטות בהתקפה של נהריה, מונעת ממנה פעם אחר פעם במשחק הזה לחזור. לחזור עם שלושה לא הכי הגיונית. ובסטר. דאגלס לזיב, זיב רוצה שלושה, וזיב מחטיא. יחזור מן הצד השני, רואה שם את באומן, ובאומן רוצה שלשה, ובאומן מחטיא, ווורקמן על הריבאונד, ועניינים קצת מתבלגנים כאן, ועבירת חצי תהיה כאן, כדור נהריה. יש לי שתי הקבוצות כבר מוכנות לרדת להפסקת המחצית. שאלה מי תנצל בצורה יותר טובה את הטעויות של היריבה שלה. עד ההפסקה, אנחנו עם 40-37 לחיפה, 2-32 לסיום המחצית הראשונה. ובסטר לנהריה. יאנג. מחטיא. ריבאונד נש. עבירה יבזורי. שנייה של יבזורי. ונש ילך אל הקו. פעם השלישית לערב זה, פעם קודמת קלה אחת, תכפי אחת. עולה אחת. חזרתם אלינו לעין שרה לאחר ריבוד כדור של ווילי וורקמן. לנהריה יש הזדמנות לעלות ליתרון ראשון במשחק הזה, כאשר אנחנו 2:19 לסיום הרבע השני. כדור אצל אלכס יאנג, זה חוזר ליפתח זיו. זיו משאיר את זה לוובסטר, וובסטר האיש החם של נהריה בחצי הזה. עכשיו שניים עליו, מצליח להכניס את זה לנש. יופי של התקפה של נהריה, שלא מסיימת בנקודות. והריבאונד שוב ירוק. כמה פעמים נהריה מפסידה בקרבות האלה על הריבאונד. תוצאה מכך לא מצליחה לעלות כאן ליתרון. כדור יישאר חיפאי אחר הנגיעה הזאת של יפתח זיו. אנחנו עדיין עם נקודה הפרש לחיפה, 40-39. דקות לא טובות התקפית של שתי הקבוצות, קבלת החלטות לקויה, קצת התבלגנות של המשחק. נראה מי יסדר את זה קודם. בלייזר לרודריגז עבור חיפה. רודריגז משאיר את זה לגוני ישראלי. 8 שניות להתקפה הזאת. 7-6. עכשיו תהיה שלשה של בלייזר שנכנסת ומשתיקה כאן את הקהל בעין צרה. עוז בלייזר, 5 נקודות בחצי הראשון. זו שלשה הראשונה שלו בערב. 43-39 לחיפה, דקה וחצי לסיום המחצית הראשונה. כדור יפתח זיו לנהריה, מכניס את זה לנש. נש מוציא את זה לשלשה של ובסטר, ושלשה של ובסטר זו מניה בטוחה. קורי ובסטר
שוב זה רק נקודה הפרש, 15 נקודות, שלשה שלישית שלו הערב, 43-42. רודריגז, בלייזר כל הדרך ועושה את הנקודות, עוז בלייזר, דקות טובות, 45-42. חיפה תמיד מצליחה לשמור על היתרון המצומצם, השביר שלה. אחר הריצה הנהדרת שהייתה לה בפתיחת המשחק, נהריה כל פעם כמעט מצליחה לחזור, אבל רק כמעט. זהו ובסטר שמסתבך שם. סטו דאגלס, אין זמן לנהריה. 5-4-3 שניות להתקפה, ודאגלס מחתי, ווורקמן על הריבאונד. חיפה קצת מוציאה את האוויר לנהריה לפני הירידה להפסקה. 8 שניות הבדל בין השעונים, כדור חיפה, גוני ישראלי לבלייזר, מכניס את זה מצוין לבאומן שלא עושה נקודות, לוקח את הריבאונד של עצמו, מוצא ערימה של שחקנים סביבו, הוא מאבד את הכדור. אנחנו עם כדור אחרון של נהריה לקראת 10 שניות אחרונות, כדור אצל ובסטר, ויש לי תחושה שהכדור יישאר אצלו עד סוף המחצית הראשונה, אלא אם כן תהיה עבירה, וזה מה שקורה. עבירה שאין לתת, והעבירה היא של רודריגז, וזו עבירה שלישית שלו. יפתח זיו ילך אל הקו. חילוף כפול עומד להתבצע בנהריה, עוד אחד בחיפה, יריב אמירם וליבינגסטון במקום יאנג ונש, בחיפה מרטינז במקומו של גוני ישראלי. יפתח זיו הערב, 5 נקודות, אחת מהן מן הקו, מתוך 2 ניסיונות. קולע את הראשונה. שנייה, פיפסים. נקודה הפרש לחיפה, 45-44. גם בנצבי נכנס במקום זיו בנהריה. אנחנו עם 5.8 על השעון. האם חיפה תצליח לעשות כאן נקודות לפני הסיום? כן. ווילי וורקמן, איפה ההגנה של נהריה? לא ברור. אבל וורקמן לא שואל יותר מדי שאלות, ודאגלס לא עושה עם זה יותר מדי. סיום המחצית הראשונה בעין צרה, חיפה 47, נהריה 44. שובו לנו להמשך המשחק. עד אז חזרה אליכם, גיל ואלי.
על הקהל, אנחנו מיד פותחים את המחצית השנייה. ואנחנו פה נלחמים על כל כדור, אני רוצה רעש, להעיף את התקרה בהיכל. לעודד את הקבוצה, לדחוף, לדחוף, לא לשבת בשקט, אף אחד פה לא בא לקונצרט. החמישיות בחיפה, רודריגז, וקנר, יורם, יורם מהיכל. מרטינס, וקנר, פלזר ורודריגס, ונעריה, זיו, יאנג, נש, ווילסטר ושולטר רונן. רבע שלישי יוצא לדרך בעין שרה, מכבי חיפה 47, עירוני נהריה 44, חיפה עם מרטינז, רודריגז, וורקמן, בלייזר, בקנר, נהריה עם זיו, ובסטר, יאנג, שולטברן, נש. כדור ירוק, כדור בלייזר, בלייזר מאבד. נפתח זיו, הגיעה האחרונה של רודריגז, כדור יישאר של נהריה. מוציא את זה לנש ובסטר, ובסטר לשלוש בחוץ. קורי ובסטר 15 נקודות בחצי הראשון. רודריגז לבקנר, ווקמן, בלייזר, יאללה נהריה! תוקף. לא, סתם עיבוד. כדור נהריה, כדור יפתח זיו. שולטברן. ובסטר, שוב זיו. זיו הולך כל הדרך, אבל אין לו את הנקודות. מרטינז. עכשיו מוציא את זה, מנסה להוציא את זה לשלשה של רודריגז, זה פחות הולך. יהיה זמן לחיפה להתקפה הזאת, ורודריגז מכניס שם, מנסה להכניס שם את בקנר. כדור הולך לאיבוד. איבוד כדור מספר 17 לחיפה. דווקא נהריה הייתה זאת שאיבדה בסיטונאות בפתיחת המשחק. זיו מפיל שם את וורקמן. עכשיו וורקמן מנסה ללחוץ את שולטברן, ובסטר, שוב זיו, שולטברן הולך על שלשה, לא, הוציא את זה לשלשה של יאנג שנכנסת, ואנחנו לראשונה במשחק הזה בשוויון, 47-47. בלייזר, בקנר, נחסם על ידי שולטברן, והנה נערי יוצאת מן הצד השני עם יאנג, ויאנג נחסם מן הצד השני על ידי מרטינז. ועכשיו רודריגז מוציא את זה לשלשה של מרטינז, ומרטינז מחטיא, כדור חוזר אליו, והוא עושה נקודות. 49-47. לוק מרטינז 10 נקודות הערב. ובסטר, שתיים, דייק. רודריגז
למרטינז. מרטינז לבלייזר, פנוי לשלשה. שופמן בא שם ברגע האחרון. כדור הזה בחוץ. זהו ובסטר. ובסטר. עבירת תוקף. עבירה ראשונה ערב של קורי ובסטר. חיפה עם רודריגז, מרטינז, וורקמן, בלייזר, בקנר, נעריה עם זיו, ובסטר, יאנג, שולברן, נש. כדור חיפה, רודריגז. רודריגז מוציא את זה לצד השני, עכשיו זה יוצא לוורקמן, וזה איכשהו מסתיים בעבירה של יפתח זיו, שמתרוצץ במחאה ואז מודה, שזה יפה. הערה שלישית של זיו. בלייזר משאיר את זה לרודריגז. פקנר בא לחסום, רודריגז מאבד, והנה נש יעלה את נעריה ליתרון ראשון הערב, 51-49. נעריה קרסמה וקרסמה וניסתה וניסתה, ועכשיו סוף סוף המאמצים שלה נושאים פרי, אבל יש לה עוד הרבה מאוד זמן לשמור על היתרון הזה. בקנר, מאבד, לא מאבד. בלייזר, הנה שלשה. כדור בחוץ, נש על הריבה. אופיר אחיבי רוצה טיים אאוט, כי נעריה רצה על הקבוצה שלו והיא לא עוצרת. יפתח זיו. כדור חיפה. זיו יצא, בן צבי נכנס, זיו גם זורק שם כמה מילים על הדרך לדודי רומנו. רודריגז לבקנר, שוב רודריגז. בקנר, וורקמן. וורקמן מוציא את זה לרודריגז. ורודריגז נכנס מצוין, משאיר את זה לבקנר שלא עושה מזה נקודות. ונעריה מנצחת יותר ויותר קרבות מתחת לסלים, וזה משתלם לה, כי יאנג קולע גם את הכדור הזה, ואנחנו עם 4 הפרש לנעריה, 53-49, ועם פסק זמן של אופר החימי, 5 דקות וחצי לסיום הרבע השלישי. חוזרת עם רודריגז, מרטינז, וורקמן, בלייזר ובקנר מפסק הזמן. היא בפיגור של 4 נקודות, 5 דקות וחצי לסיום רבע השלישי. נעריה חוזרת עם בן צבי, ובסטר, יאנג, שולברן, נש. 53-49 לטובת עירוני נעריה. התקפה של חיפה, מוביל אותה אנחל רודריגז. בלייזר. בקנר מוציא את זה, אני אקח את הזריקה בסופו של דבר, מישהו צריך לעשות את זה בקרוב. רודריגז עושה את זה עם 4 שניות על שונה 24, זה קצר. אלכס.
מה שקורה אצלנו בעין שרה זה שהקבוצה המקומית ביתרון לראשונה במשחק הזה. זה קורה 4:56 לסיום הרבע השלישי, נהריה 53, חיפה 49, נהריה מאבדת פחות, חיפה מאבדת יותר, נהריה לוקחת יותר ריבאונדים, חיפה לוקחת פחות, והתוצאה לפניכם, אבל צמוד צמוד כאן, ריצות של שתי הקבוצות מתחילת המשחק, הנה נתון עיבודי הכדור שהולך ונוטה לכיוון החיפאי, לשלילת... כיוון החיפאי, בן צבי מוציא את זה לשלשה של יאן, והכל, הכל עובד לעירוני נהריה בדקות האלה. 7 הפרש, ואלכס יאן, זה עוד משהו שעובד לעירוני נהריה, 14 נקודות כבר יש לו הערב. חיפה לא מוצאת פתרונות. יבזורי, לגוני ישראלי, בלייזר, שורברנד עליו. חיפה צריכה סל, היא לא עשתה את זה. לא מעט דקות, גוני ישראלי לוורקמן, וורקמן את זה הוא קולע. 56-51 נהריה, 4-14 לסיום הרבע השלישי. חזרה אליכם. בקלר נתקע שם בשניים וסוחט את העבירה. זו עבירה שלישית של אלכס יאן, וזו גם יכולה להתפתח להיות בעיה עבור נהריה. רבה גיל, גם אצלנו 56, עכשיו 58, יש משום מה מבטר שם על האדם, הקרוז מתייחס לזה כדנק לכל דבר ועניין, ונהריה שוב ביתרון 7 נקודות, 58-51, חיפה עם רבע שלישי לא טוב, נהריה יצא הרבה יותר טוב מחדר ההלבשה, עשה למצוא את הפתרונות שלה, מתקשה, כרגע על הפרקט עם ישראלי, יבזורי, וורקמן, באומן, קופרברג, נהריה עם בן צבי, ובסטר, ליבינגסטון, שולברן, נש. 9 שניות להתקפה הזאת של חיפה. ישראלי מוציא את זה ליבזורי, חושב על השלשה, אבל בא להפריע לו שם ובסטר, כדור יוצא לבאומן, סוף שעון, 4-3, באומן מעיף שלשה, מחתי, קופרברג מצליח לקחת הריבאונד, אבל בא ליבינגסטון וחוטף לו. והנה לכם סיפור הרבע השלישי בהתקפה אחת. בן צבי נתקע בישראלי ומוציא ממנו את העבירה. גוני ישראלי שוב חושב על להגיד כמה מילים, אבל כבר עבר, אמר כמה מילים והוזהר על ידי השופטים. בינתיים הוא שומר על פיו, זוהי עבירתו השלישית של גוני ישראלי במשחק. בכורה די פושרת עד כה, אבל ייקח זמן, נזכיר, הבחור מתאמן עם חיפה רק יומיים. לא הכי הוגן לשפוט אותו כבר עכשיו. ובסטר לנהריה. נש.
מוציא את זה לשולברן. שולברן מוציא את זה לשלשה של בן צבי, שנכנסת! נהריה דוהרת כאן. זה 10 הפרש, רבע שלישי שכולו לבן סגול. גוני ישראלי. באומן מוציא את זה לוורקמן. ישראלי. באומן. חזרה לישראלי. מצליח בסוף שעון להוציא את העבירה הזאת מבן צבי. שימו לב לתוצאת הרבע הזה, 17-4 לנהריה. והנה לכם שתי קבוצות עם רבע שלישי הפוך. גוני ישראלי הוציא את זה ליבזורי. ליבזורי סוף סוף נקודות לחיפה. שבע נקודות הערב ליבזורי, ראינו אותו משחק לא רע נגד חולון. חיפה צריכה גם אותו כדי להתחיל להתניע את העונה הזאת, כי בינתיים זה לא קורה. אם היא תשחק ברבע הרביעי כמו שהיא משחקת ברבע הזה, זה לא יקרה גם הערב. שולברן לליבינגסטון, מאבד שולברן, באומן בסדר נזהר לא לעשות עבירה, באומן הולך כל הדרך ועושה נקודות. 61-55, שש הפרש נהריה. דקה 0-5 לסיום הרבע השלישי, כדור בן צבי, שולברן, ובסטר, נש בא לחסום, ובסטר צועד. צעדים. הנה המומנטום המקומי קצת דואך לו. קורי ובסטר לאחר חצי ראשון נפלא של 15 נקודות. רק 2 ברבע הזה. שמחרי בנהריה עושים את העבודה ההתקפית. דגן יבזור. ניגון ישראלי. יבזורי מצליח להכניס את זה מצוין לקוברברג שמחתי. יופי נש. מביט בתסכול. יכול להיות שרג'י בקנר יחזור לרבע הרביעי. ובן צבי בינתיים. 63-55. צבי תוך שתי דקות גולע את הנקודות היחידות שלו במשחק. 8 שניות, טיירון נש לא מצליח, אבל בחיפה לא מצליחים להעביר את הכדור. וכל מה שהלך לטובת מכבי חיפה, לא נקרא לזה בחצי הראשון או יותר ברבע הראשון, הולך הפוך מבחינתה ברבע הזה. 19 שניות, 8 עשיריות לסיום הרבע השלישי. כדור ישן נהריה כשביתרון 8. ליבינגסטון לשוברן. ובסטר. שוב מוריד שעון, קורי ובסטר. 10 שניות לסיום הרבע. 9, 8, 7, 6, 5, 4. עבירה שיש לתת. זו הרביעית של גוני ישראלי. גוני ישראלי. עבירה רביעית. כעת לחיפה אין עבירות לתת. בנהריה יוצא מספר 7 טיירון נש שולה דבי. את השלישית קבוצתית של חיפה, לכן יש לה עוד עבירה אחת לתת. משהו כאן בחשוב קצת הלך לאיבוד, ועכשיו אני אעשה אותה יבזורי. תזמון טוב לעבירה. שנייה נקודה 8 שנשאר לנהריה. עכשיו גם סטו דאגלס על הפרקט כדי להוסיף כוח אש. בן צבי מוציא את זה, מנסה להוציא את זה, מוציא את זה הישר אל ידיו של באומן, וכך מסתיים לו הרבע השלישי. 63-55 לרוני נהריה, רבע שלישי נהדר שלה. חיפה צריכה להתחיל למצוא פתרונות לקראת הרבע הרביעי. הודעה קצרה, מיד חוזרים לרבע הרביעי בעין צרה. קבוצת עירוני נהריה, מועדון הכדורסל, רוצה לברך את יואב, אופק, והרבה הרבה מזל טוב
תנו לו כפיים, המון מזל טוב, יורם אופק. אם גם אתם רוצים שהתמונה שלכם תתנוסס פה למעלה על המסכים עם ברכה מיוחדת מעירוני נהריה, נא לשלוח את התמונה בכל הכיתוב לאתר של הקבוצה בפייסבוק, ואנחנו כבר איתם לברך אתכם פה על המסך. ואם אנחנו כבר בהסכם הולדת, שחר הרקדנית שלנו, הרקדות, תנו לה הרבה כפיים, גם לה יש יום הולדת היום. שחר, מזל טוב. אחר רבע שלישי בוי קלעה 8 נקודות בלבד. מכבי חיפה צריכה לעשות התאמות ושינויים לקראת הרבע הרביעי אם רוצה להימנע מהפסדה החמישי העונה. 63-55 זו התוצאה לטובתה של עירוני נהריה, הרבה בזכות קורי ובסטר, בעיקר בזכות המחצית הראשונה של קורי ובסטר שבה קלעה 15 נקודות, הוסיף עוד 2 ברבע השלישי, יאנג עם 14, שוטרן עם 10, חיפה, בקנר תקוע כבר הרבה מאוד זמן על 12, מרטינז עם 10. חיפה יוצאת לרבע השלישי עם מרטינז, רודריגז, יבזורי, בלייזר ובקנר, נריה עם בן צבי, דאגלס, ליבינגסטון, יאנג ונש. סו דאגלס יוציא את הרבע הרביעי לדרך, דור ראשון יהיה של נריה בידיו של זיו בן צבי. נשאיר את זה לדאגלס, עכשיו ליבינגסטון, ליבינגסטון רוצה שם את בן צבי שצועד. איבוד כדור רביעי הערב לזיו בן צבי, נוכל שני אסיסטים, זה יחס פחות טוב. אין שם נקודות לרודריגז, יש שם עוד איבוד בנהריה. שישים ושלוש, חמישים וחמש, 9:30 לסיום הרבע הרביעי, כדור חיפה, נהריה עם קצת חוסר ריכוז בהתקפה, נראה איך חיפה מנצלת את זה בפתיחת הרבע. עם עבירה של דאגלס, הראשונה שלו. בלייזר מקבל כדור זריז מיבזורי ומרטינז מעיף שלשה, כדור בחוץ. ריבאונד יאנג. גם הקהל כאן קצת נרגע בעין שרה, אבל יכולים לסמוך על הקרוז כאן שיעיר אותם חזרה. בכל הפחות יגרום לנזק בלתי הפיך לאור הטוב שלהם. הנה דאגלס לליבינגסטון, נש, יאנג לשלוש, לשתיים, זה לא משנה כי זה לא נכנס. גם בקנר מתקשה להיכנס לתחומי המגרש, כדור יהיה של נהריה. בן צבי לליבינגסטון, כדור בחוץ בידיו של בקנר. הגנה, הגנה לשמור, לשמור, לשמור. רודריגז מוציא זה למרטינז, ומרטינז הולך כל הדרך ועושה נקודות, רק 6 לנהריה, 63-57. אני מחפש את נקודות ראשונות ברבע הרביעי. ליבינגסטון ליאנג, יאנג מחטי, הבצורת המקומית נמשכת, כדור חיפה. זהו יבזורי, עוד
רודריגז. רואה שם את בן צבי. ושוב. ומחתי. ובקנר על הריבאונד. ובקנר לא מצליח לעשות מזה נקודות. וגם אין עבירה. אנחנו עם 63-57 לנעריה. 8 דקות לסיום המשחק הזה. חזרו אלינו לרגעי ההכרעה. עד אז חזרה אליכם גיל ואלי. זורי, חזרה לרודריגז. יש עבירה של בן צבי. זו עבירה שנייה שלו. בן צבי, עבירה שנייה. והשלשה הזאת נכנסת, וחיפה חזק בעניינים. אנחל רודריגז מוריד את זה לחמש הפרש, 65-60. השלשה הזאת של ליביקסון, גם היא לא נכנסת, אבל למזלו מצליח לקחת את הריבאונד, משאיר את זה לנשק, קצת מתבלבל. רודריגז נוגע בכדור, זה יישאר של נעריה. ‫65-60 עירוני נעריה, 7 דקות ו-16 שניות לסיום הרבע הרביעי, ולאחר התייעצות בין השופטים הכדור הזה עובר לחיפה, יכולה להוריד את ההפרש ולהפוך את המשחק הזה למשחק של פוזשן אחד לראשונה מאז הרבע השלישי. רודריגז. רודריגז ליבזורי. יבזורי מוציא את זה, והנה השלשה של רודריגז שלא נכנסת. זה יכול להיות רגע משמעותי במשחק הזה. דאגלס לבן צבי. דאגלס לשלוש. נעריה הייתה צריכה את השלשה הזאת. הנה חיפה שוב תנסה להוריד בהפרש עוד קצת. ווילי וורקמן עומד לחזור בירוק. רודריגז. ליבזורי. שבע שניות להתקפה הזאת. שש, חמש, ארבע, שלוש. יבזורי לשלוש. בחוץ. בקנר. יצא עבירה. עבירה שלישית של בקנר. עדיין תקוע על אותן 12 נקודות רג'י בקנר. בינתיים בחיפה חוזרים וורקמן ובלייזר. אז מרטינז, רודריגז, בלייזר, וורקמן ובקנר לחיפה. נראה עם שולברן על הפרקט יחד עם בן צבי, ובסטר, נש וליבינגסטון. זהו קורי ובסטר, גם קצת תקוע התקפית בחצי השני. שולברן, עוד איבוד כדור של נעריה. המשחק כאן על הרצפה, מישהי פשוט צריכה לקחת אותו. וורקמן משאיר את זה למרטינז לשלוש. בחוץ, שולברן על הריבאונד. בן צבי לנש. מסתובב, רוצה עבירה, מקבל נקודות. 67-60 נעריה. רודריגז. בלייזר, רודריגז. מכניס את זה מצוין לבקנר, שמצליח להוציא את העבירה שם מליבינגסטון. שנייה של ליבינגסטון, שלישית קבוצתית של נעריה. 21, בקנר. רעש בהיכל קהל. רג'י בקנר הערב 2-5 מהקו. תקנו זאת ל-2-6. כדור השני גם הוא בחוץ, רק מהנקודות שבקנר השאיר על הקו.
ההתקפה יכולה הייתה להיות הרבה יותר קרובה לנעריה בינתיים. בנצי מוציא את זה לנש, דורך על הקו ומחטיא, והריבאונד בידיים של מרטינז. רודריגז. רודריגז מחליק קצת, מצליח לשמור על הכדור, מכניס אותו לבקנר, ושולברן עושה עבירה. זוהי שלישית גם של שולברן, וזו אחרונה לתת של נעריה ברבע הזה. אוגמן, מרטינז, נשאיר את זה לבלייזר, בלייזר לשלוש, עבירה בזריקה, ועוז בלייזר ילך אל הקו לשלוש זריקות, בניסיון להוריד את ההפרש לארבע. סוף סוף מישהו על הקו עבור חיפה שהוא לא רג'י בקנר. שמונה פעמים עמדו שחקני הקבוצה על הקו, שבע מתוכן זה היה הגבוה החדש. בלייזר קולה את הראשונה. גם את השנייה. גם את השלישית. רק ארבע הפרש. 67-63 לנעריה. 4:47 לסיום המשחק. יהיה כאן צמוד. בתקווה עד הסוף. סיב בן צבי. בן צבי. שולברן. שולברן לשלוש. בפנים. 70-63. וזה מה שנעריה הייתה צריכה משולברנד. הוא מספק את זה בדיוק שצריך. מרטינז מנסה לענות בשלשה ועושה את זה. 70-66. שלשה של שולברנד נענית בשלשה של מרטינז. שוב ארבע הפרש לנעריה. ווקמן מנסה ללחוץ שם את בן צבי. יאנג מצליח לעבור את בקנר ולעשות נקודות. 72-66. בקנר. עבירה של נש. אמסל. עבירה. לחובה. נעריה משחקת הק הבקנר בדקות האלה. 21 בקנר. פעם שמינית שהוא על הקו הערב. באחוזים. לא משהו. אין הלכת, ואמרתי לכם. כדור הזה של בקנר בפנים. חיפה לוחצת, בקנר כמעט חוטפת את הכדור הזה. נש, ועכשיו חיפה כן חוטפת את הכדור הזה, וזהו מרטינז. מרטינז משאיר את זה לבקנר, ועושה עבירת תוקף. וגם זה רגע שבחיפה אולי יזכרו. זוהי עבירה רביעית של לוק מרטינז, והוא יורד לספסל, ודגן יבזורי נכנס במקומו. 72-67. חמש הפרש לנעריה. 3:45 לסיום הרבע הרביעי. ובסטר. יאן. זיו בן צבי. רודריגז עליו. בן צבי. מצליח ליצור שם את שולברן, בלייזר עושה לו חיים קשים, עדיין שולברן, בן צבי, חמש להתקפה, 4-3, ויש עבירה בזריקה. ואופיר אחימי משתולל כאן, ואופיר אחימי עוד שנייה מקבל עבירה טכנית. ובלייזר מרגיע את רחימי, ורומנו מרגיע את שטיינאואר, וכולם נרגעים, חוץ מרחימי. עוד רגל. אבל אפשר להבין את הצוות של חיפה, במצב כזה כל שריקה עשויה לעשות את ההבדל.
השאלה, מה זיו בן צבי יעשה עם שלוש הזריקות שניתנו לו כעת? את הראשונה הוא קולה. יופי בן צבי. שתי הקבוצות ללא עבירות לתת. עד סוף הרבע, עד סוף המשחק למעשה. בן צבי מחטיא את השנייה. גם את השנייה, אבל שולדרן לוקח את הריבאונד. תודה רבה, גיל, עמוק בתוך המחצית השנייה, והיא צמודה, צמודה, וחיפה רצה כאן, ורודריגז משאיר את זה לוורקמן, שלא מוציא את העבירה מנש, אבל לחיפה, בדיוק כמו שדיברנו על נהריה במחצית הראשונה, ניתן לדבר על חיפה במחצית השנייה, הרבה מאוד הזדמנויות לחזור למשחק הזה, אבל כמה טעויות בהתקפה, כמה הפסדים במלחמה על הריבאונד, וזה עדיין 6 הפרש לנהריה, כאשר אנחנו 3-0-7 לסיום המשחק. נהריה עם בן צבי, ובסטר, יאנג, שולדרן, נש, חיפה עם רודריגז, יבזורי, וורקמן, בלייזר, באומן. כדור נהריה אצל קורי ובסטר, מחצית שנייה פושרת משהו של קורי ובסטר אחרי שלהט בחצי הראשון. מנסה להכניס את זה לשולדרן, לא מצליח, והכדור חיפאי, והוא אצל וורקמן. 2:45 לסיום המשחק, ווילי וורקמן. משאיר את זה ליבזורי, שוב וורקמן, בלייזר, לבאומן, מי יזרוק? מישהו צריך לזרוק, עוד 8 שניות, 7 שניות, זה יהיה בלייזר, וזה יהיה קצר, ושולדרן על הריבאונד. 73-67, כדור נהריה, 2:20 לסיום, בן צבי. לזיו בן צבי, וסל ועבירה, והוא פשוט פורח ברבע הרביעי, זיו בן צבי. וגם אופר אחימי רואה את זה, והוא צריך לעצור אותו, ועוד כמה דברים. אם יש לו בכלל עוד זמן, הוא לוקח פסק זמן, מאמן מכבי חיפה, בניסיון אולי אחרון להציל את המשחק הזה, כי נהריה ביתרון 75-67, 2:16 לסיום. בינתיים חזרה אליכם, גיל ואלי. חוזרת עם מרטינז, רודריגז, יבזורי, בלייזר, באומן, נהריה עם בן צבי, ובסטר, יאנג, שולדרן, נש, זיו בן צבי, מדייק מהקו, וזה 9-0 לחיפה, שצריכה כאן כמה שלשות. רודריגז עושה נקודות. אחימי רוצה לחץ. שולדרן מוצא שם מצוין את אלכס יאנג. באומן מכניס את זה לבלייזר, ובלייזר עושה נקודות. הזמן מתחיל לאזול למכבי חיפה, הוא עובד לטובת נהריה. יאנג לוובסטר,
הכדור הזה בפנים, ויכול להיות שזה המהלך שמכריע את המשחק הזה. קורי ובסטר סוחט את העבירה ועושה את הנקודות. יכול להעלות את נהריה ל-10 הפרש. יפי קורי! גם הוא מתעורר בדיוק ברגע הנכון מבחינתה של עירוני נהריה. חזר! 20 נקודות הערב לקורי ובסטר, 81-71 נהריה. רודריגז מוציא את זה לשלשה של יבזורי, בחוץ. הריבאונד של נהריה, וכנראה שגם המשחק. על הקהל כולם על הרגליים, בבקשה. ובסטר. שתעשע שם קורי ובסטר, 6 שניות, 5 שניות, ונש, מחטיא, בן צבי על הריבאונד. עופר אחימי מבין שהמשחק הזה גבוה. יופי קורי! מכבי חיפה ניסתה וניסתה, אבל בסופו של דבר כמה טעויות שלה בהתקפה, כמה החלטות נכונות של נהריה שמצליחה למנף את הרבע השלישי המצוין שלה, והיא תנצח את המשחק הזה הרבה בזכות האיש הזה שעומד עכשיו על הקו, קורי ובסטר, עם הנקודה 21 שלו הערב. נהריה כבר ביתרון 82-71, כאשר הכדור הבא נפתח 25 שניות אחרונות של כדורסל בעין צרה לערב זה. נהריה 83, מכבי חיפה 71. במספר 7, טיירון! בן צבי עכשיו מקבל את הכבוד ויורד לספסל. נהריה מעלה את הילדים, נרי הריסון על הפרקט, כמו גם עמית שטרית. אנחנו עם שנייה אחת הפרש בין השעונים. ורודריגז, חיפה עוד תנסה, רודריגז ינסה לפחות להוסיף משהו לשורה הסטטיסטית שלו. מוציא את העבירה הזאת מאלכס יאנג. שמונה הריסון. ערב מאכזב למכבי חיפה שפתחה נהדר את המשחק הזה, רצה כאן, הייתה אגרסיבית, כל הדברים שעופר אחימי דיבר עליהם לפני המשחק, אבל גם לא הצליחה לשמור על היתרון המשמעותי שלה ברבע השני. ברבע השלישי קלעה 8 נקודות בלבד, מזה היא כבר לא הצליחה להתאושש. אנחנו עם שניות אחרונות, כדורי ישן נהריה, רואים שאתה מסתכל לספסל שמה אומר לו? לעצור. אז כך מסתיים לו המשחק בעין צרה. עירוני נהריה 83, מכבי חיפה 73. עירוני נהריה ניצחון רביעי העונה, חיפה הפסד חמישי. שתי קבוצות בכיוונים נפרדים. אנחנו חוזרים אליכם, חזרו אלינו לסיכומים בעין צרה. לירון, אתה יכול לרדת. כן. אוקיי. אלפסי, אלפסי. טוב. קהל יקר, אני רוצה שכולם יישארו במקום, ירימו את הידיים גבוה באוויר, ויעשו הרבה כבוד לקבוצה שעושה לכם הרבה כבוד ולעיר נהריה. נו גבוה נהרוני! מספר 5, השחקן המצטיין עם 20 נקודות, 20 פוינטס, אלכס! אלכס, say something to this beautiful supporting audience. The crowd was amazing tonight, you know, they're behind us.
נתחיל מהסינג של רחימי כדי לשחרר אותו. מה שתרצה אחי, אה? מה קורה, אתה רואה אותי נכון? יופי, בוא נעשה שנייה סאונד. חת חת חת, 1-2-1-2, קאפ. יאללה ביי. לירושלים. אנחנו צריכים להקליט פריצה לחדשות בסוף. מה שאתה רואה את הקליט MCR רצים, תודה. סבבה. יאללה, בוא נעשה סינג רחימי. אופר, רצית שתפתחו טוב, שתפתחו אגרסיבי, גם עשיתם את זה, אבל מה קרה בהמשך? שיחקנו ברכות בהמשך, עשינו שטויות בהתקפה, יותר מדי בודק כדור, לא ראיתי סטטיסטיקה בסוף, אבל בחצי היינו עם 14, אני זוכר. ממה זה נובע לדעתך הטעויות האלה? מאמין של לחץ, ולחץ טוב שלהם. שני דברים ביחד שגורמים לאיבודי כדור, קבלת החלטות לא טובה. אז איך בכלל מוצאים את הקבוצה מהמצב הזה? כרגע זה לא נראה טוב. לא, זה לא נראה טוב. בעזרת השם, אני מקווה שנעבור ונהיה מרוכזים במשך 40 דקות וניקח את המשחק הבא, כי אנחנו באמת הולכים ומתרחקים מאוד מהפלי אוף. אז מה עושים באמת מבחינה מנטלית אפילו לשחקנים כדי שיצליחו לצאת מהכדור שלג הזה? הפיכות אישיות, וידאוים אישיים, כל הדברים הרגילים שאני יודע לעשות. לא ימציא שום דבר חדש. הם צריכים גם לבוא אתה יודע. לקחת אחריות ולהתרומם ולגלות מנהיגות בתוכם. התאכזבת ממה שראית היום מהשחקנים? אני לא מעביר ביקורת על השחקנים שלי, אתה יודע, בטלוויזיה. מה שאני אגיד להם, אני אגיד להם הפנים. אני חושב שאני יכול להוציא מהם יותר. תודה רבה, אופר. זהו. כן. כן. כמה פועל תל אביב גלבוע? גלבוע, תפרו אותם ואז הם חזרו. שמונה לגלבוע ראית. זהו, הפועל התחילה לחזור. אוקיי. כן, שוב שלום לכם מעין שרה, 83-73 מנצחת כאן עירוני נהריה את מכבי חיפה, אבל זה לא היה קל, ואיתי נמצא המאמן המנצח אריק אלפסי. אריק, קודם כל, פתחתם מאוד לא טוב, אבל מה גרם לכם להתעורר ככה? חצי שני הגנתי הרבה יותר טוב, כמעט 26 נקודות, וקצת שיתפנו יותר את הכדור בחצי השני, הכדור קצת זז יותר, הכרחנו דברים בחצי הראשון, לא שחקנו טוב וירדנו רק במינוס 4. אבל אני לוקח את הניצחון הזה, זה ניצחון חשוב בבית. להמשך הלאה, אנחנו, אני חושב שאנחנו קבוצה טובה ברגע שאנחנו מתרכזים בהגנה, עושים סטופים, יש לנו הרבה כלים בהתקפה. אני שמח על זה שטיירון נכנס מהר מאוד לעניינים עם 14 ריבאונד היום, היה חסר לנו קצת היציבות הזאת בריבאונד, ואני מקווה מאוד שאנחנו נמשיך עם היכולת הזאת, יש לנו יום שבת משחק קשה בראשון, וכמובן אנחנו באים כמו כל משחק לנצח. כמה במצבים כאלה כמו היום כשאתם פותחים לא טוב, היכולת שלכם מתחילת העונה, המאזן שלכם מתחילת העונה, עד כמה זה עוזר לביטחון של השחקנים? יש לכולנו ביטחון פה, טוב שהשחקנים פה נהנים לשחק ביחד, הם מודעים לזה שאם אנחנו לא נשמור טוב, אז יקרה לנו בדיוק מה שקרה לנו בשבוע שעבר נגד גלבוע, שחפרנו לעצמנו בור שהיה קשה מדי להתאושש ממנו. אני שמח שהערב ידענו לשמור בחצי השני בצורה הרבה יותר חכמה, הרבה יותר אגרסיבית, כישרון יש לנו בהתקפה. תודה רבה, אריק. ביי, בכיף.
כן, זו נהריה, ניצחון נוסף, עולה על החלק העליון, המאוד עליון של הטבלה, מנגד מכבי חיפה, קבורה עמוק בתחתית. אופיר אחימי אומר שהוא יודע מה צריך לעשות כדי להוציא את השחקנים מהבוץ, אבל אין ספק שהוא צריך לעשות את זה מהר. זהו, עד כאן מעין שרה, חזר אליכם. אני לא נותן לנו לפרוץ כל כך הרבה.